וגמר המערב. לייקרס נגד גולדן סטייט. אתם רואים את לברון ג'יימס, השחקן הטוב ביותר בעולם, נמצא ממש קרוב אליכם. הוא מכדרר את הכדור, אתם שומעים את הכדור על הרצפה. אתם מסתכלים ואתם רואים את הזיעה שלו. אתם מרימים את העיניים ואתם רואים את אלפי האנשים באורקל ארנה המריאים. לפתע אחד, אתם מזיזים את העיניים שלכם רגע לכוס המשקה. לברון נכנס לסל, קווין דורנט שומר עליו, ושריקה. היה סל? לא היה סל? בתנועה אחת, אתם יכולים לראות ריפלי, לראות בדיוק מה קרה, איך הדבר הזה אפשרי, ואיך כל הדבר הזה אפשרי, בלי שבכלל יצאתם מהבית. חברה ישראלית בשם טקסל פיתחה מערכת שבה אתם יכולים לשבת בבית ולהרגיש ממש כאילו אתם במגרש, בלי ששילמתם אלפי שקלים על כרטיס טיסה, בלי שלקחתם חופש מעבודה. וזאת היא רק חברה אחת שמראה לנו דוגמה להרבה חברות ישראליות שכבר עכשיו משנות את עולם הספורט שהכרנו. אז לפני שאני צולל איתכם לעולם של חדשנות בספורט, לקשר של הישראלי לכך, ובאמת למיזם שלי, אני רוצה לחזור טיפה אחורה. לפני 14 שנה, אני תליתי את הגופייה הזאת, והתחלתי לשחק כדורסל. כמו הרבה ילדים, היה לי חלום להיות שחקן כדורסל, אבל אחרי 5 שנים, הגעתי למסקנה שכנראה אני לא הולך להיות עומרי כספי הבא, למרות שסבתא שלי אומרת שאני דומה לו, והחלטתי לתלות את הגופייה, ובמקום זה לתלות את המשרוקית על הצוואר. ב10 שנים האחרונות אני שופט כדורסל, וב3 שנים האחרונות אני שופט כדורסל כיסאות גלגלים בליגת העל. דרך השיפוט, בטח בכיסאות גלגלים, ראיתי איך אנשים מגיעים מהתאום לפסגה. אז אני רוצה לחזור איתכם להיסטוריה, ולהראות לכם על האבולוציה של טכנולוגיות בספורט, דרך טכנולוגיה שרובנו מכירים, שידורי ספורט. 1926-27 בינואר. בחור בשם ג'ון, ממציא סקוטי, מציג בלונדון בפעם הראשונה את האב טיפוס של הטלוויזיה. באותה שנה, דרך אגב, אנשים יושבים בבית ובפעם הראשונה יכולים לשמוע שידור ספורט מרחוק. הם כמעט נופלים מהכיסא, אבל 10 שנים לאחר מכן הם בכלל לא מאמינים למראה עיניהם. שידור הטלוויזיה הראשון. אבל המהפכה האמיתית הייתה בשנת 2006. בשנת 2006, מהפכת הדיגיטל והרשתות החברתיות. העולם שהכרנו, בין רגע, הפך להיות ליותר מהיר, אינטראקטיבי ומחובר. טכנולוגיות חדשות מציפות אותנו בכל תחום בחיים. וחברות וארגונים מבינים שהדבר הזה יוצר המון חוסר ודאות, וכמובן, המון הזדמנויות. אז על איזה נושאים מדברים עכשיו? מציאות רבודה, מכשירים לבישים, בינה מלאכותית, בלוקצ'יין, ואם השמות האלה נשמעים קצת כמו סינית, אז כדאי שנתחיל ללמוד סינית, כי אלה הדברים שקורים עכשיו ומעצבים את עולם הספורט שהכרנו. אני רוצה לשתף אתכם במשהו שפגשתי בלימודים. למדתי ניהול עסקי ספורט באוניברסיטת בן גוריון, היינו בעצם המחזור הראשון שלמד את זה, ובאחד השיעורים בשנה האחרונה נחשפנו לדוח דה בושר. אני רוצה להתמקד אתכם פה, דוח דה בושר למעשה לוקח מדיניות ספורט של מדינה ומפרק אותה על פי גורמים כמו מתקנים, תמיכה בספורטאים. וכשאני ראיתי את הנתון הזה שקשור למחקר ופיתוח, למעשה ל-Research and Innovation, אני הייתי בשוק. אפשר לראות שישראל, שנמצאת פה, רחוקה מאוד מהממוצע העולמי. הזוי, לא? הרי אמרו לנו שאנחנו סטארט-אפ ניישן, אמרו לנו שאנחנו מדינה של חדשנות. וכשאני ראיתי את הדבר הזה, אמרתי, למה שלא ניקח את החיסרון ונהפוך אותו למעלה? למה שמסתכלים על הספורט שלנו, הוא לא יראה ככה? אז איזה טכנולוגיות יכולות לעזור לספורט שלנו? מה שאתם רואים לפניכם זה 6 התחומים המרכזיים שקשורים באמת לעולם של חדשנות בספורט. וכבר היום בארץ יש יותר מ-192 חברות כחול לבן, שזה מה שהן מתעסקות וזה מה שהן עושות. והנה הם לפניכם. לפניכם האקוסיסטם הישראלי לפי נושאים, אם זה אצטדיונים חכמים,
פיתוח ספורטאים. ואיך אני יודע את כל זה? כי בקיץ היה לי העונג להצטרף לאחד היזמים הבולטים בתחום, אורן סימניין. עזרתי לאורן להפיק כנס ספורט טק סמיט שהיה בתל אביב, ובחודשים אחר כך התלוויתי אליו לפגישות ולעשייה להקמת מרכז חדשנות פה בתל אביב. אני רוצה לספר לכם על חלק מהטכנולוגיות שנחשפתי עליהן. היום, כמו שאתם יודעים, כל אחד מאיתנו הוא מיוחד. יש לנו בדיקות כמו Day 2, שבעצם מראות לנו מה חיידקי מעיים, ולפי זה מתאימות לנו תפריט. יש לנו את הדבר הנפלא הזה, שנקרא לומן, מכשיר בגודל של קליקר. בנשיפה אחת, אנחנו יכולים לדעת על המטאבוליזם שלנו, האם הגוף שלנו שורף פחממות, האם הוא שורף שומנים, ומה לברון ג'יימס? האם הוא יכול להיות מוכן לאימון, או לא יכול להיות מוכן לאימון? הבדיקה הבאה, אני ערכתי אותה באסותא לפני 3 שבועות, אתה למעשה עומד ממש כמו המסך הזה, ונותן לך סדרה של תרגילים, לקפוץ, לעשות סקווטים, ואחרי שאתה עושה את התרגילים, אתה מקבל פידבק על הגוף שלך, על הליקויים בגוף שלך. אני למשל גיליתי שהשרירי גב תחתון שלי חלשים, שיש לי קריסה של הברכיים, ומה הליקויים שלכם? ומה הליקויים של ספורטאי העילית? הרי פעם שהיו קונים שחקן, יכול להיות שיש שיגידו שהיו קונים חתול בשק. היום אנחנו יכולים כבר לדעת הרבה הרבה יותר פרטים. והטכנולוגיה האחרונה, שבהחלט מתקשרת ללא ספק לענף אחד האהוב עליי, כדורסל. פעם שהיינו הולכים למגרש וזורקים, היינו יכולים לדעת כמה קלענו, 1 מ-10, 8 מ-10. אבל היום בעזרת הטכנולוגיה של ריספקט, שכבר עובדת ב-NBA, ספורטאים יכולים לדעת לא רק כמה הם קלו, אלא מה המקבץ ואיך לשפר את הזריקה. וכל הדבר הזה מוביל אותי לכך שטכנולוגיות ישראליות לא יכולות לגרום ללברון ג'יימס לעוף, או שכן. אתם רואים אותי פה עושה אימון בטן ואימון שרירי ליבה, לפחות אני, בדרך הכי מהנה שחוויתי. אז אני רוצה לספר לכם באמת במה אני מאמין. אני רוצה שנסתכל על היום הזה, קודם כל שנעצור לרגע. נסתכל על הנקודה שאנחנו נמצאים בה כסוג של קו זינוק. אני רוצה שנשלב ידיים, ספורטאים, מאמנים, עיתונאים, סקטור פרטי, סקטור ציבורי, מוסדות אקדמיה ומוסדות חינוך. נשים מאחורה את מה שהיה בספורט. נשים את הפוקוס שלנו במה אנחנו טובים, ולא בדברים שאנחנו פחות טובים בהם. בוא ניקח את החדשנות ונמצב את ישראל כמרכז חדשנות מוביל בספורט העולמי. לעצם להפוך את עצמנו מהסטארט-אפ ניישן לספורט טק ניישן. וכשזה יקרה, אנשים מכל העולם יגיעו לפה ויבינו שכדי להישאר בפסגה הם חייבים טכנולוגיות ישראליות. בעוד 30 שנה הולך להיות כנס של מכון הייצוא, שבו גופי ענק הולכים להיחשף לטכנולוגיות. ככה שאם יש לכם פה טכנולוגיות, אתם מוזמנים לבדוק את הדבר הזה. הטכנולוגיות יעזרו גם לספורט המקצועי, גם לחובבני, וכמובן של הספורטים המקצוענים. הם יכולים להיות ההבדל בין פודיום לבין מקום רביעי. אז כל הדברים האלה גרמו לי לעשות דבר אחד, לגשר על הפער של בין מה שקיים היום, מבחינת החדשנות בספורט, לבין מה שאנחנו יודעים. אני בימים האלה עושה מיזם שהמטרה שלו זה להעלות את המודעות לחדשנות ספורט, לעזור לסטארט-אפים ולארגוני ספורט. אז אני קורא לכולכם, בואו לא נפחד מטכנולוגיה, בואו נשתמש בה לטובתנו. בואו נמצב את ישראל כמרכז חדשנות בספורט העולמי. תודה רבה ולהתראות.